אז בסייעתא דשמיא ממשיכים מה שהתחלנו אתמול בענייני חנוכה. אז היום רק נשלים מה שהתחלנו, מה שסיימנו אתמול עם נר, להדליק נר חנוכה. סיימנו אתמול עם הנר, שזה הייחוד, הייחוד שאתה צריך לכוון במילת נר. נר זה 250. מה זה 250? נכון? נון רש 250. זה הוויה אקיה, הוויה אלוקים, הוויה אדנות. זה כמתחייה 250, זה הייחוד שאתה מכוון, שאתה אומר להדליק נר חנוכה. לכן לא כתוב נרות, נר חנוכה זה הייחוד שאתה מכוון. ועוד דבר אמרנו, חנוכה, חנו, כוונה זה נמצא פה, מה זה קו, מה זה קו, כה זה חפה, זה 25, זה 25 אותיות של הייחוד. אתה לוקח הוויה אקיה, הוויה אלוקים, הוויה אדנות, יש לך בדיוק 25 אותיות של הייחוד, וזה הקו. אז לפני שאני ממשיך, אז אני רק אסתת קטע אחד של השאר הכוונות, בדרושי חנוכה שצריך לכוון בתיבת חנוכה, מה שסיימנו אתמול. זה סיימנו השיעור אתמול במילת חנוכה, חנוכה. אומר ראשי תיבות חנו בקפה. למה? כי עם ישראל סבלו עד כף דלת כסלב. עד כף דלת כסלב הם סבלו, ומתי קיבלו את הישועה? בקפה. בקפה בכסלב הם קיבלו את הישועה. אומר שהם קפה אותיות של הייחוד השלם, שהוא הוויה אקיה בכתר. אז אומר השאר הכוונות, אם נחלק עכשיו את השלושה ייחודים, הוויה אקיה, הוויה אלוקים, הוויה אדנות, אז הוויה אקיה זה בכתר. הוויה אלוקים זה בחב"ד. חוכמה, בינה ודעת. עכשיו, הוויה אדנות זה בזאת, זה שבע תחתונות, שמהחסד עד המלכות, אז ככה יוצא עשרה ספירות. אתה מחבר במילת נר, עשרה ספירות, חמישה פרצופים. כל הייחוד אתה עושה במילת נר. הן בגמטריה, שזה 250 של השמות, הוויה אקיה, הוויה אלוהים, הוויה אדנות, הן במספר האותיות, במספר האותיות שזה קו, חנוכו, הכוונה חפה, זה 25 אותיות. והוא ייחוד של יעקב ורחל העליונים בכל עשרה ספירותיהם. למה? כי יש, כמו שיש יעקב ורחל בעולם הזה, יש יעקב ורחל בעולם, בעולמות העליונים. זה כמו שלמשל, אתה למשל, קוראים לך שמעון, קוראים לך שלמה, קוראים לך למשל מיכאל, דורון וכל. כל זה שמות של הצלם שלך למעלה. קוראים לך שמה למעלה לפני שאתה בא לפה. זאת אומרת, קודם כל, מה אתה נקרא למעלה, ואז אדם יכול להיוולד פה. כי רק את האור הזה מתלבש בצלם והצלם בגוף, אז יכול לבוא בעולם הזה. לכן באמת, באמת ההורים מקבלים רוח הקודש בתעת השם. למה? כי זה בדיוק השם שהוא צריך לקבל. כמו אחד שבא לאדמו"ר, אומר לו, כבוד הרב, אתה רוצה שתעזור לי, אני רוצה לבחור שם לילד שלי. אדמו"ר מסתכל, אומר לו, אני לא מבין אותך. עד שפעם אחת אתה זוכה לרוח הקודש, גם זה אתה לא רוצה. גם זה אתה רוצה לוותר על זה. לכן צריך לדעת, זה השם הזה, זה השם של הצלם שיש באדם. אומר, הוא מילת נר, הוא גמטריה של אמרנו ג' ייחודים, אלו המספרם, וחנוכה הוא גמטריה של האותיות שלהם, זה מה שהסברנו עכשיו. וזהו הייחוד העליון הנעשה על ידי הדלקם, ובו מורידים האור הגנוז שגנז הקדוש ברוך הוא לצדיקים. הנה, זה מה שדיברנו אתמול, אתמול דיברנו אור הגנוז. ולכן היום, לפני שנמשיך בענייני חנוכה, בשאר הכוונות, אז לכן היום אני רוצה ללמוד איזה קטע בזוהר על לימוד התורה. ולמה? כי אתמול דיברנו על אור הגנוז, שהאור הגנוז איפה הקדוש ברוך הוא גנזו, ביסוד דזה, נכון? והזה זה מה זה? זה תורה שבכתב. עכשיו, זה ביסוד שלו מעביר למלכות, זה תורה שבעל פה. אדם מתחבר לתורה שבכתב, לתורה שבעל פה, יכול עכשיו לגלות את אור הגנוז. אומר הבני יששכר, יש לך עוד 8 ימים בשנה, חצי שעה כל יום של השמונה ימים, אתה יכול להתחבר לאור הגנוז, וזה 8 ימי חנוכה. בחצי שעה, אני מדגיש בחצי שעה, כי יש פוסקים שאומרים, כמו למשל הרמב״ם, מגדולי הפוסקים שהיו, ברמב״ם כותב, מי שמדליק אחרי חצי שעה, אין ברכה, זה ברכה לבטלה.
לכן זה רק מראה, זה רק מראה שכל האור הוא נמצא בתוך החצי שעה. אז אומר, ועל כן לו נרות כנגד לו שעות, ששלט האור הגנוז בקו דלת שעות דיום אחד, ויוד בית שעות דיום דלת דמעשה בראשית. טוב, זאת אומרת ככה, של האור הגנוז לפי הדעה הזו, זה 24 שעות של יום ראשון, ויוד בית שעות של יום רביעי, יש אומרים שזה יוד בית שעות של יום שישי, ו-24 שעות של שבת, כי הקדוש ברוך הוא לא רצה. אפילו שאדם חטא, לא רצה לסלק את האור. לא רצה לסלק את האור, למה? לכבוד שבת. שלכבוד שבת הוא לא רצה לסלק את האור. אומר, ובאור הגנוז אפשר לראות מסוף העולם ועד סופו, והיום נמצא אור הגנוז בתורה הקדושה. ובפרט בחנוכה על ידי הדלקה, מאיר האור הגנוז שבתורה, ובסודותיה בספר הזוהר הקדוש. אז זאת אומרת ככה, שכל שכן, אם אתה אומר שהאור הגנוז נמצא בתורה שבעל פה, זאת אומרת בגמרא, כמו שאומר רבני יששכר, לכן יש לך למד וו, למד וו, זה למד וו שעות שהיה אור הגנוז, אז יש לך למד וו תחונציס, למד וו מסכתות בגמרא, בגמרא, במשנה יש לך יותר, יש לך 60, יש לך 60, אבל לו זה למד וו מסכתות בשעס, אומרים המפרשים, כל שכן בזוהר הקדוש. כל שכן בזוהר הקדוש יש לך את האור הגנוז. אז בעזרת השם, לפני שנמשיך בחנוכה, אז אני רוצה עכשיו קטע אחד של הזוהר הקדוש שמדבר על לימוד התורה. כיוון שהאור הזה של האור הגנוז נמצא בתורה, אז בעזרת השם נלמד קטע אחד בלימוד התורה בזוהר, ובעזרת השם ביום ראשון נמשיך עם ענייני חנוכה. רבי אבא פתח, אני חמדי מזהב ומפזרב, ומתוקים מדבש ונופי צופים. אומר דוד המלך בפרק י"ט, פרק י"ט אומר, אני חמדים מזהב ומפז, הוא מדבר על דברי תורה, שהם נחמדים יותר מזהב, יותר מפז, פז זה מרגליות, זה מאוד יקר. אומר, מפז רב, ומתוקים מדבש ונופי צופים, זאת אומרת, הדברי תורה, מי שתואם את התורה, תערמו וראו כי טוב השם, מי שזוכה לטעום את התורה, אני אומר לכם, הדבש הוא נקרא מר. אני לא מגזים. אני לא מגזים. הדבש הוא מר. כי הגותי לתורה, למי היא להמר? אני אומר לך, זה פשוט. זה כפשוטו, ממש כפשוטו. אבל מה? אומר דוד המלך, אתה צריך לטעום. תתאר לעצמך, אני אומר לך, רבע שעה אני מסביר לך איזה אוכל אכלתי אתמול. היקר. אתה מסתכל עליו, אומר לי בסוף, תפסיק, נו. אתה מסביר לי. תביא צלחת, נטעם. מה אתה מסביר לי עכשיו איך זה? הבנת, אם אני לא טועם, איך אני אבין אותך? איך אני אבין אותך? הבנת, יש כאלו מסבירים לך, וואי, איזה יין, בסוף אתה אומר, יאללה, תביא, נטעם. אומר דוד המלך אותו דבר. אתה רוצה לדעת מה זה התורה, תטעם. תטעם, לא אמרתי כלום. כך הוא אומר, לא אמרתי כלום. טעמו וראו, כי טוב השם. כי טוב השם. אדם לא טועם, אז הוא לא יכול לדעת מה זה. הבנת? כמו יש רבי נחמן שאומר שעל פי רוב הם לא חולקים עליו, לא חולקים על הספרים, חולקים על הכריכה. מה זה הכריכה? זה לקוברטיור. למה חולקים על הכריכה? כי פשוט לא למדו בפנים. אם ילמדו בפנים, יתאמו מה יש בתוך הספר, אז מה יש לחלוק? הבנת? מי שלומד בתוך הספר יש לחלוק? לכן הוא אומר, הם חולקים על הכריכה. הם חולקים על כתובה. בטח שלא, על הכריכה, גם לא קראו. אומר דוד המלך אותו דבר, אותו דבר. אתה רוצה לדעת מה זה תורה, תטעם. אני לא צריך להסביר לך. לכן אומר דוד, אני חמדים ומתבזר, כי הוא טעם את זה. דוד המלך, שטעם את התורה, הוא יכול להגיד משפט כזה. אני חמדים מזהב ומפזריו, ומתוקים מדבש ונופי צופים. כמה עילאין, פתגמי אורייתא. אומר, כמה נעלים ועליונים דברי תורה. אומר, איזה? אומר הזוהר הקדוש, רבי שמעון בר יוחאי, על איזה תורה דוד אומר? שנעלים וזה. אומר, זה תורת האצילות. יש תורה בבריאה, יש תורה ביצירה, יש תורה, סליחה, למה התחלתי בבריאה? אני חוזר, יש תורה בעשייה, יש תורה ביצירה, תורה בבריאה ותורה באצילות, וזה בדיוק. הפשט הוא בעשייה, הרמז הוא ביצירה, הדרש הוא בבריאה, הסוד הוא באצילות. אומר הזוהר הקדוש, מה שדוד המלך אומר, ש
כמה עילאין פתגמי אורייתא זה באצילות, זה סודות התורה. אומר כמה יקירין אינון, כמה יקרים הם דברי תורה, דבריאה. מה זה דבריאה? זה דרגה לפני, זה דרשה, זה הדרשות. דרשות. רוב הפסוקים בגמרא זה דרשות. אז זה בבריאה. אומר תאיבין אינון לעילה, נחמדים הם למעלה בסוד, בסוד תורה דיצירה. תורה דיצירה זה כבר החלק, אם אתה הולך מעילה לתתה, זה השלישי. הראשון, הכי גבוה זה בסוד, זה הצילות. אחרי זה זה בריאה, אחרי זה זה יצירה. אומר, תאיבין אינון לכל הנחמדים הם לכל צד העשייה. בגין דאינון שמה קדישה. לפי שהתורה, שהתורה כולה שם אחד קדוש. איזה שם? אומר רבנו ארי, זה רבנו חיים ויטל מביא בשם הארי, זה שם י' כ' ו' כ'. אתה רוצה להשלים את השם י' כ' ו' כ'. ולמה אני צריך להשלים י' כ' ו' כ'? כי אתה בנוי מהצלם, הצלם הוא י' כ' ו' כ'. אז אתה רוצה להשלים את ה' של ה' כ' ו' כ', אתה צריך ללמוד סוד. אתה רוצה להשלים את ה' של ה' כ' ו' כ', ה' הראשון, אתה צריך ללמוד רש. אתה צריך להשלים את ה' של ה' כ' ו' כ', צריך ללמוד רמז. אתה רוצה להשלים את ה' האחרונה של ה' כ' ו' כ', צריך ללמוד פשט. ולמה? כי האדם בנוי מעשרה ספירות. וי' כ' ו' כ' זה עשרה ספירות. בצלם אלוהים ברא את האדם. עשרה ספירות. הוא מביא כל מן דישתדל באורייתא, וכל מי שמשתדל ועוסק בתורה, אפילו הלכה אחת, ישתדל בשמה קדישה, וישתזיב מקולם, הרי הוא כמשתדל בשם הקדוש, שמייחד קודשה בריחו וניצול מכל הצרות שבעולם. זאת אומרת, זה מה שאומר האור החיים הקדוש, פרשת כי תבוא, אומר כל הטוב, אומר שכוללת, התורה כוללת את כל הטובות שבעולם. כל הטובות שבעולם התורה כוללת. אומר מה ההבדל בין התפילה לתורה? התפילה, אתה מדבר לקדוש ברוך הוא. התורה, הקדוש ברוך הוא מדבר אליך. הקדוש ברוך הוא מדבר אליך. הבנת? אתה מתחבר לתורה, יש לך שיחה עם הקדוש ברוך הוא. הוא מדבר אליך. זה מכתב של הקדוש ברוך הוא. מדבר אליך. כך כותב מפורש החובות הלבבות. אומר משל, אתה מקבל מכתב של המלך. עכשיו המלך הזה מדבר למשל אנגלית. אתה לא מבין מילה באנגלית. אתה תלך להביא את המתרגם, מתרגם הכי גבוה בארץ, שיתרגם לך את המכתב. מה המלך רוצה ממני? נכון? אומר התורה מי זה? זה הקדוש ברוך הוא. מה אתה לא תשב עכשיו, תפענע ותבין כל מילה. כמו שארי כותב, שזה רבנו חיים ויטל, בספר ישעיה בסימן סמך דלת, יושב בנחת להבין כל מילה בתורה. כל מילה בתורה. איש תזיב בעלמדן, איש תזיב בעלמד דעתה. אז לכן אתה מבין מה שהזוהר אומר, שהוא ניצול מהצרות בעולם הזה, וניצול מהצרות והאיסורים של העולם הבא. נכון? נכון? כמו שהחכמים אומרים, זה רבינו חיים ויטל מביא את זה בשם חזל, הבן אדם שלומד תורה בעולם הזה, מגיע לעולם הבא, בוא נניח חס ושלום, כן, חס ושלום, עשה עבירות, אז מה הוא צריך לקבל? גיהינם. הולך לגיהינם, לא נסחף. למה? כי התורה מגינה עליו. עכשיו, גן עדן, הוא לא יכול. למה? כי הוא עשה עבירות. אומר, אין האש של הגיהינם שולטת בו. לא יכול, אי אפשר. לכן בלית ברירה, אם אין ברירה, שולחים אותו בגלגול. מדע, כך אומר רבנו חיים ויטל. זה בסדר. זה שרו בסדר. לא בטוח. כי חלק אחד שהוא תיקן, הוא תיקן. מדע. אם לא תקן. לא, ודאי שזה סיכון, סיכון פשיטה, ודאי. אבל רק אני מדבר על הרעיון עכשיו. הרעיון שהתורה מצילה את האדם. אז ודאי שאדם צריך לחזור בתשובה, לפני, כמו תחזור בתשובה יום אתך, יום אתך, כמו שכתוב במשנה, לפני יום מותך, כוונה יום אחד לפני שאדם מסתלק. אתה לא יודע באיזה יום, אז כל יום תחזור בתשובה. זה מה שאומר, כל יום תחזור בתשובה. וכותב הרמב״ם, שאל תחשוב, שזה סתם. אתה חוזר בתשובה באמת, לא מזכירים לך למעלה. לא מזכירים לך כלום. שום דבר. אומר חלק. תחזה כל מן דשתדל באורייתא. אחיד באילנה דחיה. אז מי שמשתדל בתורה הוא אחוז בעץ החיים. כיוון דאחיד בכל האחיד. כיוון שאוחז בכל הדברים הכוחות שבעולם אחוז בו. תכתיב עץ חיים אלא מחזיקים בה. אז כתוב שמה? כתוב שאדם. אדם שאוחז בתורה זה עץ החיים. לכן נכון מה? זה, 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 אם זה הכי גבוה, אז איפה היצר הרע ישקיע?
איפה כל ההשקעה של היצר הרע? להפריע את האדם מללמוד תורה. פשוט מאוד. לכן הוא ייתן לו לעשות מצוות. ייתן לו לעשות דברים טובים וכו'. אבל בתורה הוא ינסה לעצור אותו. כי זה המקום הכי גבוה שאדם יכול לקבל את השפע ואת ההשפעה ואת הקרבה. קרבת אלוהים לי טוב, אומר דוד המלך. קרבת אלוהים לי טוב, זה ממש בתורה. לכן אדם משתדל לא להפסיד, למשל יש לו קביעות. קביעות התורה לא יפסיד, שלא יפסיד. וישתדל שממש יהיה דבוק בתורה. בתורה, בעומק נשמתו. אני אומר דבר פשוט. סימן פשוט, פשוט. אם אתה עובר יום אחד, ואותו יום לא למדת, וזה לא מפריע לך. לא מפריע. אתה אומר, לא משנה, מחר אני אלמד, כנראה שאתה עוד לא התחברת. מדע, עוד לא התחברת. אתה צריך להגיע לתופעה כזו, שאתה יום אחד לא לומד תורה, אתה מרגיש ריק, מה קורה פה? חסר לי פה חיות, חסר לי פה משהו. אז אתה תבין שאתה מחובר. זה, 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 אני אומר, סימן המלטהי, סימן פשוט שצריך להפריע לך אם עברת יום אחד בלי ללמוד תורה. רבי חזקיה, אז נגמור את זה עם סיפור אחד יפה שהזוהר מביא, זה בפרשת תרומה. פרשת תרומה אומר הזוהר הקדוש, רבי חזקיה הווה יתיב כמד רבי יצחק. אז מנך רבי יצחק היה יושב לפני רבי יצחק. אז אומר, כאמור בפלגות לליה למלעי באורייתא. מה יעשו שני תלמידי חכמים שנפגשים בפונדק אחד? קמים בלילה ללמוד תורה, זה מה שעשו. אז רבי חזקיה ורבי יצחק קמו ללמוד תורה בלילה. פתח רבי יצחק ואמר, אז כולם יודעים מה זה פתח? אומר רבי אברהם גלנטי בשם הרמק, כאן זה חידוש חדש, שאף אחד לא שמע. לכן המלאכים היו באים לשמוע אותם. למה? כי למעלה אין את החידוש הזה. החידוש הוא פה. לכן היו באים לשמוע אותם המלאכים. אומר פתח רבי יצחק ואמר בתהילים, זה בפרק קוף למדלת, אומר דוד המלך, הנה ברכו את אדוני כל עבדי אדוני, היקרה הוקמו חבריה. אומר, בסדר, מה זה חבריה? זה התנאים. בסדר, בפשט הם כאילו פרשו את הפסוק הזה, ברכו את השם עבדי השם, והאתמר, זה הפסוק, הרי עמידו ופרשו אותו החברים, והרי הוא נלמד הכוונה, אני לא חוזר על הפשט. ודאי, רבי יצחק לא בא לפרש לנו את מה שהחברים, הכוונה, התנאים והמוראים אמרו את זה בגמרא. ודאי שלא. אז הפשט מובן, שברכו השם הכוונה, כמו שלמדו למשל, רוממו אל בגרון הכוונה שזה חבורה שמברכים את השם, כמו בזימון וכולי, עבדי השם, זה עובדים את השם וכולי, לא דומה 100 שחזר על פרקו 101 ל-100 כמו שכתוב בגמרא. עכשיו בוא נראה מה הסוד של הפסוק. ברכו, הנה ברכו את השם, כל עבדי השם. אומר רבי יצחק, אבל השבחה הוא דכל אילו בני ממנותה. אבל זה השבח, אומר השבח של כל אותם בעלי אמונה. ומן אינון בני ממנותה, מי זה בעלי אמונה? הנה, זה עכשיו החידוש של רבי יצחק. אומר הפסוק הזה, ברכו השם, זה בעלי האמונה. אבל מי זה בעלי אמונה? מי זה? אתה אומר בעלי אמונה, מי שמאמין בשם. אומר בסדר, תודה רבה, זה הפשט. מה, אני באתי בשביל לחזור על הפשט? מביא. אומר, בוא תשמע את הסוד. הסוד האמיתי. מי זה בעל אמונה באמת? אינון דמשתד לבאורייתא. אומר, וידעין ליחד השם הקדישא כתקיאות. זה אלו שעוסקים בתורה. עוסקים בתורה ויודעים לייחד את השם שלו כמו שצריך, זה נקרא בעלי אמונה. ידעת פשוט כזה בעלי אמונה? אתה יודע שאמונה, אני מאמין שכל מה שבא לאדם, הכל מאמונה, אמונה. אומר רבי יצחק, לא. תוסיף, תעלה עוד שלב. תעלה עוד דרגה, שבעלי אמונה מי שמשתדל בהותרה ובהורייתא, מי שמשתדל בתורה ויודע לייחד. מה זה לייחד? כתוב בפסוק, בתהילים צדיק א', 91, מה כתוב שמה? אסגביו כי ידע השמי. הקדוש ברוך הוא אומר, אם אתה יודע את השם שלי, לייחד את השם שלי, י' כ' ו' כ' עם כוונה, אני בא אליך. אני אסגביו, אני אשיג אותך, אני אבוא אליך. כך אומר הקדוש ברוך הוא. למה תבוא אליי? כי אתה יודע לייחד את השם שלי. אומר רבי יצחק ושבחה דעינון בני מאמנותה,
וזה שפחם של כל אותם בני אמונה, אינון דקיימין בפלגול אליה, למילעי באורייתה, ומתדבקי בה בכנסת ישראל. אומר אלו שעומדים בחצות הלילה, בחצות הלילה, שעומדים בחצות הלילה לעסוק בתורה, אומר בתורה ונדבקים בשכינה, בחצות הלילה. אומר לשב בחלה, לקוצ'ה בריחו במילה דאורייתה, לשבח לו לקדוש ברוך הוא בדברי תורה. זה אלו של, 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 של האמונה. שהם קמים בחצות הלילה לדבק בשכינה. בשכינה זה תורה שבעל פה. מה זה השכינה? תורה שבעל פה. לכן העיקר הברית, מה שכתוב בתנחומה, פרק ג', שעיקר הברית שקראת איתנו הקדוש ברוך הוא, זה בתורה שבעל פה. תורה שבעל פה זה השכינה. לכן מי שקם בחצות הלילה, אז הוא כביכול עוזר לשכינה לברר בירורים, להתקדם בגלות, כדי לקרב את הגאולה. פיקודה ללמוד תורה בכל יומה, אז מצווה ללמוד תורה בכל יום, אומר רבי יצחק, דאיהי רזה דממנותה אילאם, התורה זה הסוד, האמונה העליונה. אם אתה רוצה להתחבר באמת למידה שקוראים לה אמונה, באמת, זה התורה העליונה, זה על ידי שאדם משתדל יומם ולילה. עכשיו, זה לא אומר שאדם חס ושלום לא יכול לעבוד, ודאי שיכול לעבוד. מותר ומצווה, מצווה לעבוד, פשיטה. אלא מה, אלא מה? וכי תבוא יום ולילה, אז יהיה לו לימוד בבוקר, ויהיה לימוד בערב, ככה יקיים מה שכתוב, וכי תבוא יום ולילה, למנדע, אורחי דקוצ'ה בריחו לדעת בהם את דרכיו של הקדוש ברוך הוא, דקול מן דשתדל באורייתא, זכה בהי עלמא, שכל מי שמשתדל ועוסק בתורה, זוכה בעולם הזה, כי רק על ידי לימוד התורה ידע האדם, כי עבודת השם יתברך ומצוותיו על ידי שיתקדש ויתעלה וזכה בעלמא דעתיה וזוכה לעולם הזה. זה בדיוק נגד מה שאומרים בחוץ בעולם הזה. כביכול מי שלומד תורה בישיבה אז חס ושלום פרזית וכולי ומתבטל וכולו, הוא לא משתדל לקיום העולם. זה מה שהם אומרים. אומר הזוהר הקדוש בדיוק הפוך, בדיוק הפוך. מי מקיים את העולם זה אלו שלומדים תורה, גם בעולם הזה גם בעולם הבא. ואיש תזיב מכל כתרוגים בישין, וניצול מכל הכתרוגים הרעים בין בעולמות העליונים, ממלאכי חבלה ומזיקי השכשם, בין כאן בעולם הזה מכל מיני פורענות. אז אומר הזוהר הקדוש, מי באמת, מי החבר הכי טוב של האדם? אז כל אחד יגיד לך, פלוני, חבר הכי טוב שלי, זה אומר הכי טוב שלי. אומר הזוהר, בסדר, זה בעולם הזה. אבל אחרי 120, אחרי 120, שסוגרים את הגולה לתקבר ועולה למעלה, אחרי 120, בבריאות איתנה, באריכות ימים ושנים, בטוב הנעימים, מגיע למעלה, מי החבר הכי טוב? רגע, רגע, אני אקרא את לחבר. אין שם פלאפונים, אין שם וואטסאפ, אין שם כלום. מה יעשה? אומר הזוהר, החבר שלך זה התורה. והלך לפניך צדקיך, היא הולכת לפניך. אם היא העורך דין שלך, היא עכשיו מציגה אותך. אם עכשיו היא טוענת בשבילך, אם יש מקטרג היא קמה, מה אתה רוצה? הוא למד אותי, אתה רואה אני פה. אז זה כל התורה שלמד האדם בעולם הזה, היא מגינה עליו בעולם הבא. זה אומר רבי יצחק, בגין דאורייתא רזה דממנותא איהי, הבנת? כי התורה זה האמונה האמיתית, היות והתורה סוד האמונה היא, דמאן דהתעסק באמנותא אילאה. אז נסיים עם דברי רבי יצחק, שמי שעוסק בתורה עוסק באמונה עליונה, כי על ידי לימוד התורה מכיר את הקדוש ברוך הוא, ומתמלא האדם אמונה ומקשר כל העולמות העליונים והתחתונים, ועל ידי זה זוכה לבטל מעליו ומכל ישראל לכל המקטרגים הרעים. זאת אומרת שמה? שבלי תורה, אומר רבי יצחק, אתה חושב שאתה מכיר את הקדוש ברוך הוא. אבל אומר רבי יצחק, תן לי להגיד לך שלא בדיוק. לא בדיוק, אתה לא מכיר את הקדוש ברוך הוא. למה? כי אם אתה לא עוסק בתורה, איך תכיר אותו? אתה רוצה להכיר אותו? בבקשה. בבקשה. קוצ'ה בריך הוא אשרי שכינתה בגבי דלה תעדי מיני. והקדוש ברוך הוא משרי שכינתו בתוכו, שלא תסור ממנו לעולם, גם בזמן שאינו עוסק בתורה. וזה הדבר היחיד שבעידן דלא עסיק בה. שהתורה מצילה את האדם גם בזמן שלא עוסק בה. המצוות לא, המצוות יצילו את האדם רק בזמן שהוא עוסק בהם, זה המצוות. אבל התורה מגינה את האדם אפילו בעידן דלא עסיק בה, אפילו בזמן שלא עוסק בה. חוץ ממצווה אחת, שזה מצוות צדקה. המצוות צדקה
תציל ממוות גם בזמן שהוא לא עוסק בה. זה המצווה היחידה שדומה לתורה. זהו, זה אחד, אחד ומיוחד. אין מצווה אחרת. רק מצוות הצדקה, זה המצווה שאדם באמת שדומה לתורה. שדומה לתורה שמציל את האדם גם בזמן שהוא לא עוסק בה. שאר המצוות מצילות את האדם בזמן שהוא עוסק במצווה. בזמן שהוא לא עוסק, לא עוסק. התורה, בין אם הוא עוסק, לא עוסק, תמיד שומרת עליו. והצדקה, אותו דבר. לא יורד מהזכויות אבל... חס ושלום, חס ושלום, שום דבר. אמר שכותב שתי דברים. מה שבא בגלל התורה והתפילה, שאדם מתפלל ועל ידי התפילה יש לו נס, זה לא מנקה מזכויותיו. מה שמנקה מזכויותיו, זה בא לא בגלל התורה ולא בגלל התפילה. בגלל סתם, ירצו להציל אותו עכשיו. שלא ימות עכשיו. הבנת? זה מנקה מזכויותיו. אז בשביל לגמור מה ש... כי עכשיו יש את איך שאומרים... הלוויה של אברהם אבינו בפרשה הזו, נכון? לכן למה עשה נזיד עדשים יעקב? עשה נזיד עדשים למה? כי היה לוויה של אברהם אבינו. לכן הוא היה צריך לעשות סעודת הבראה. כי אסור, אסור לאדם לאכול מהסעודה שלו. למה? זה לא בגללו. זה לא אכפת לו, אבל יכול לעשות. אבל חס ושלום זה כללה על השכנים. זה כללה על השכנים. איך אתם עושים דבר כזה? יש פה אבל, חוזר מהלוויה, אתה לא מטפלים בו. אז קו יכול זה כמו כללה על ה... אז מי היחיד שיכול להכין עכשיו ליצחק? ליצחק כי אברהם אבינו נפטר, מי יכול להכין? רק יעקב. לכן זה היה, אז עיד הדשים זה היה הדבר היחיד שהיה שייך לו מלא. בכסף מלא זה היה שלו. כי אם זה של יצחק, איך הוא ימכור את ה... איך הוא יקנה את הבכורה? הוא לא יכול לקנה בכורה, זה הכסף של יצחק. אז גם עשיו יכול לאכול, כי זה הכסף של יצחק. לכן זה היה דבר של יעקב, של יעקב. אז כיוון שזה עכשיו הלוואי של, איך אומרים לזה, נפטר אברהם אבינו, נגיד משהו קטן, מה ההבדל בין חסד לרחמים? זה המלבים שואל, המלבים שואל משהו מדהים, יפה, אהבתי מאוד. כי בדרך כלל אתה חושב אותו דבר, בספירות ודאי שלא. כי חסד זה, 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 זה ימין, רחמים זה אמצע, וגבורה זה בשמאל. עכשיו, אבל במעשה אתה חושב זה אותו דבר. מצד שני כתוב, המנהג עולמו בחסד ובריותיו ברחמים. אתה רואה, זה לא אותו דבר. אתה אומר בברכת המזון בחן, בחסד וברחמים. אתה רואה, זה לא אותו דבר. אז צריך להיות פה איזשהו איזה הבדל. אומר המלבי, מביא את המדרש, איוב, שקיבל את היסורים, אז הוא התלונן. מה, אני כמו אברהם אבינו, בניתי בית, עשיתי 4 פתחים. אחד במזרח, אחד במערב, אחד בדרום, אחד בצפון, כדי שהאורחים יבואו. אז אני כמו אברהם אבינו. אם אני כמו אברהם אבינו, אז מה אני צריך לסבול את כל האיסורים האלו? כך כביכול להתלונן איוב. אמרנו, מה? אתה אברהם אבינו, מה פתאום? אתה מחכה שהאורח בא אליך. נכון, בא אליך, אז אתה נותן לו. כל מי שנותן, זה דבר גדול, אבל זה רחמים. כל מי שנותן, כשבן אדם בא לבקש, זה יפה מאוד, אתה מרחם, אבל זה רחמים, זה לא חסד. אומר אברהם אבינו ולבקר רץ אברהם. אברהם אבינו עזב את השכינה ורץ לאורחים. אברהם אבינו חיפש לעשות חסד. חסד אתה מחפש לעשות. ודי מחסורו אשר יחסר לו. אומר רשי בבבא בתרא, שאתה טורח למצוא עני אמיתי, הכוונה שחסד אמיתי, אתה פשוט מחשבן בחושבנה טובה, אתה מחשבן כמו שצריך, שילך בכתובת הנכונה, ואתה באמת מחשבן מה שהוא צריך, לפי ודי מחסור אשר יחסר לו, לפי מה שהוא צריך, זה נקרא חסד. פלא, יפה מאוד. רק כאילו משהו, מידה של אברהם אבינו, שנבין מה זה חסד. אדם עושה חסד שיבין. לא. אם באו לבקש ממך, אתה לא עשית חסד. אתה עשית רחמים. אבל כשאתה בא ומציע ורוצה לעזור לשני, אז זה נקרא חסד. אז בעזרת השם, יום ראשון נמשיך בענייני חנוכה. ברוך אדוני לעולם. אמן ואמן.